היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אני רוצה לפתוח את הסרטון עם תוצאות ההגרלה. הזוכות בהגרלה הן אוריאן אזולאי, מאיה ברטלר ואמה כהן. ברכות לזוכות. אני משאירה את המייל שלי כאן בתיבת המידע. אתם מוזמנות לכתוב לי מייל עם הפרטים האישיים שלכם ואני כמובן אשלח לכם את התבניות. תודה רבה לכל מי שהשתתף בהגרלה, אני מבטיחה לעשות עוד מלא מלא הגרלות ואולי פעם הבאה אתם תזכו. תודה רבה לתגובות החמות, חיממתם לי את הלב. ואם כבר מדברים על לב, אז שבוע הבא זה ט"ו באב, יום האהבה. ואני הולכת להכין לכם צ'ורוס לבבות. נשמע קשה? לא תאמינו כמה שזה קל. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, תמשיכו לצפות בסרטון. בקלחת נשים כוס וחצי חלב, שליש כוס סוכר, שקית סוכר וניל, קורת מלח, 100 גרם חמאה וכפית תמצית רום. נערבב ונביא לרתיחה. נוסיף כוס וחצי קמח ועם קפץ נערבב היטב עד לגוש בצק. נעביר את הבצק לקערת המיקסר עם וו גיטרה ונערבל 2 דקות לקירור הבצק. לאחר 2 דקות נוסיף 2 ביצים בהדרגה. זה נראה כאילו שהבצק מתפרק, אבל אין לכם מה לדאוג, מערבלים עד לאיחוד. במידה וצריך מוסיפים עוד ביצה. איך יודעים? עושים את מבחן המתיחה. אם הבצק נמתח ולא ישר נקרע, אז הוא מוכן. מעבירים לשקית זילוף עם צנטר משונן ומזלפים לבבות על גבי משטח עם נייר אפייה. מכניסים למקפיא לשעה ואז אפשר לחלץ את הלבבות בקלות. מחממים שמן מראש, חשוב שהוא לא יהיה חם מדי כדי שהצ'ורוס לא יישרפו ומבפנים יישארו בצק. מתגנים 2 דקות מכל צד ומוציאים על נייר סופג. לאחר שהצ'ורוס מעט הצטננו, טובלים בשוקולד מומס. מקשטים בסוכריות לבבות, שברי עוגיות, עדשים או מה שאתם אוהבים. וטאדאם! מהלב שלי אל הלב שלכם. תראו את הדבר המושלם הזה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות איזה סרטון הייתם רוצים שאכין בפעם הבאה. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.